אני מאוד אוהבת את עבודתי, מאוד, מאוד קשובה לה, אוהבת את הקהל שיש לי, יש פה קהל מוצלח, ואני נותנת את כל כולי פה, אני באה בשש וחצי בבוקר, עד שיוצאת לי הנשמה, אבל הנשמה טובה. זה לא כי אני עובדת קשה, אני פשוט נהנית מהשואו של האנשים, מהמשוב שהם נותנים לי, מהיחס שאני נותנת להם. מאוד כיף לי במרפאה. אני אוהבת את המרפאה.